ברגן, הוא יש דג. יש דג גדול, מיליו. שכיה. אם הוא רוצה לקחת, הוא תיתן. אחי, תהיה רעני, אם הוא שוחה מתחת לסירה פתאום, מתחת למנוע, תהיה רעני להזיז את החוט. תראה, הוא ממש פועל. סע, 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 תגלגל, אל תדאג. רגע, עצור, עצור, הוא מושך, עצור, תהיה בבקשור. אתה מרים למעלה את החכה, ובדרך למטה שאתה מוריד אותה, אתה מגלגל את החוט. תראה לך, אתה עושה את זה. ו... בדיוק, לאט לאט, לאט לאט, עם רגש, טוב? לא, כשאתה אוסף חוט, אתה אוסף מהר, אבל כשאתה מושך עם החכה, עם רגש. זהו, תעמוד, תקרב לשם. רואים אותו? עוד לא רואים, אחי. הנה, הנה, רואים עוד את הצהלים. וואי, זה חתיכה. שאלה, עומד זה חתיכה. הופה, תזוז איתו, אם הוא זז לפה, תזוז איתו. תזוז איתו, יופי. אתה זז איתו, איפה שהוא הולך? זהו, הוא הולך לתוך המנוע. בסדר, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. ברקוד. לא, לא למשוך אותו, לא להרים אותו מעל המים. תשאיר אותו ככה. רגע, לאט לאט, לאט לאט. הרקוד הזה רע טוב, לא? לא טוב בכלל, אבל מה נעשה? לא טוב מכלום, פחות נלחמת עם דג. מהמים, לא להוציא אותו מהמים, תשאיר אותו ככה. ברגה! ברגה, יש דג! עכשיו נוגעים בדג! איזה שיניים יש לו! אחי, איזה שיניים! על סור לי! טוב, ברגה, שנייה. אז הנה, יש לך דג. זה מה שרציתי! אני תפסתי אותו, ביז'ו. תראה, תצלם אותו. שוחרר לחופשי. הלך הברקוד. שנים עד, נפלו למעלה, הולך למטה נוסף את המים. קרב אותו אליי, קרב אותו אליי, אבל מהמים. בסדר. הלאק! באמת, זה דג הכי לחוש הרמוד. גם גודל סבבה, אחי. יאללה! הלאק! אחי, יום קשה! בידו, בידו עם מי? הראל גדול! וואי, לדרג שר פוציא אותו, קלטת? כן. רגע, לא יצא תמונה, זה וידאו, רגע.